במשך שעה דופקים 10 מחבלים בערך על הממד, צעקות בערבית, והשעה מאוד מאוד מתוחה, והרגשנו בפחד שלא יתואר, ואחרי שעה הם מצליחים לפרוץ את הממד, ומוצאים אותנו, את ארבעתנו, לבית, ליד, שכבר בו שהו 8 בני ערובה נוספים, אנחנו מצטרפים לשמונה האלה, ואנחנו הופכים להיות דרך כ-12 בני ערובה, עם 40 מחבלים, ששומרים עלינו. אני מקצרת לך את הסיפור, כי הם מתעללים בכם? הם לא מתעללים בנו, הם מתנהגים אלינו בצורה מאוד אנושית, זה אומר שהם שומרים עלינו. כן, מה זה אומר אנושית? שומרים עלינו, הם נותנים לנו לשתות פה ושם, שהם רואים שאנחנו בלחץ, הם מרגיעים אותנו. הייתה תחושה מאוד מאוד מפחידה, אבל אף אחד לא התנהג אלינו באלימות. למזלי, לא קרה לי את מה שאני שומעת בתקשורת. קרו דברים איומים ונוראים. נכון, אבל אחרי שעתיים, בקיצור, בהתחלה לא היה שום גורם ביטחוני איתנו. אנחנו אלה שהתקשרנו במשטרה יחד עם החוטפים, כי החוטפים רצו שהמשטרה תגיע, כי המטרה שלהם הייתה לחטוף אותנו לעזה. בסיומה, במהלכה, אחד המחבלים החליט להיכנע, זה מחבל שיצר איתי קשר במהלך השעתיים האלה, יצרתי קשר עם כמה מהחוטפים, אלה ששמרו על הבני הערובה. כן. והוא מחליט להשתמש בי כמגן אנושי, הוא מחליט להיכנע, אני לא מודעת לזה באותם רגעים, זה בדיעבד, הוא מתחיל להתפשט, הוא קורא לי ומתחיל לצאת איתי מהבית תחת אש, אני צועקת בזמן הזה לימם כשאנחנו כבר, כשהם יכולים לשמוע אותי, שיפסיקו לראות, ש... כן. ואז הם שומעים אותי ומפסיקים לראות, אני רואה על הדשא של הגינה, בגינה של האנשים מהקיבוץ, שיש 5 בני ערובה ששוכבים או 6, על האדמה בחוץ, ממש כצון לטבח מול הירי של הימם שלנו והמחבלים. הטרוריסטים ירו בהם? לא, הם נהרגו מהחילופי ירי, תבין שהיה חילופי ירי מאוד מאוד קשים. זאת אומרת, יכול להיות שזה כוחותינו ירו בהם? כשניסו לפסל את החוטפים, את החמאס? הם חיסלו את כולם, כולל הבני ערובה, כי היה שם חילופי ירי מאוד מאוד קשים. אני משוחררת בסביבות השעה 5:30, ב-8:30 כנראה מסתיימת הלחימה, אחרי שהיה חילופי אש מטורפים, כאילו שני פקזים של טנק שירו לתוך הבית, זה בית קיבוצי קטן, זה לא איזה, רואים את זה בחדשות. כן. זה לא מקום גדול. וברגע הזה כולם נהרגו, היה שקט חוץ מצולה אחת שיצאת, הדס דגן, וזהו וכך. איך כולם נהרגו? מהחילופי אש. מהחילופי אש, כלומר יכול להיות שגם זה מאש כוחותינו? חד משמעי. כן? וככה אני מאמינה. אוי, זה נשמע כל כך רע. כן, וכולם מתו. ואת, בזכות אותו מחבל שהחליט להסגיר את עצמו. בדיוק. ואת ניצלת וכל היתר נהרגו שם. חוץ מעוד בחורה אחת שניצלה, מצאו אותה מי שטיפל שם באירוע אחרי, אולי זה בתקל או משהו כזה, מצאו אותה שירים הראש בין כל הגופות, ואז פשוט... ובן הזוג שלך שהיה איתך? נהרג. הוא גם נהרג. כן, כולם נהרגו שם. חזרת לקברי? חזרתי לקברי, ואז גם שם התחיל בלגן. מהצפון? כן, אז עכשיו אני מתארחת, מארחים אותי בצורה מקסימה בקיבוץ עין חרוד, ואני פה בינתיים. את בעמק עכשיו. טוב, יסמין, זו חוויה איומה שעברת. נכון. איבדת את בן זוגך, ראית אנשים נהרגים על ידך. ואיבדת... מה קרה לאותו מחבל שהסגיר את עצמו? הוא עדיין עצור, ובדיוק אני מוזמן כחקירה כדי לעזור... שהוא ייכנס לכלא להרבה שנים, ונהרגו לי לצערי עוד עשרות חברים. עשרות חברים? כן, כי זה קהילה טרנס סצנה כזאת, ואנחנו יוצאים לאותן מסיבות, זה אומר שחוץ מהבן זוג שלי הכרתי שם עוד עשרות.